טוב, מה שקורה כאן זה באמת מטורף. בואו תראו. זה מה שנקרא בריכת הורדוס, ליד עינות פצאל בבקעת הירדן. בכמה עשרות שנים האחרונות, אחד הערבים כאן מהכפר הסמוך בפסאיל השתלט על המים, שאב את המים והפנה את הכל לכיוון הכפר ולכיוון השדות שלהם. עכשיו כמה תושבים החליטו שהגיע הזמן, שכמו שנעמי שמר אמרה, חזרנו אל בורות המים והגיע הזמן להחזיר את הבריכה המטורפת הזאת וההיסטורית לידיים יהודיות מחדש. חבר'ה באו, לקחו יוזמה, חבר'ה מכל החוות מסביב הגיעו, עבדו פה קשה, כתוב פה יוצאים במים, עברו פה עם רשתות, עבדו פה שעות בחום של הבקעה במקום הזה שאתם תוכלו לבוא ליהנות פה. בינתיים המתק עושה בעיות, ולכן כל מה שאתם רואים מאחוריי זה הקריאה של התושבים כאן להגיע לאייש את המקום כדי להחזיר את הבריכה ההיסטורית הזאת לידיים שלנו. הגיע הזמן שהמתק יפסיק לעשות בעיות נגד ההתיישבות ויתחיל לשתף את הפעולה. תראו איזה יופי, הבריכה הזאת הייתה ריקה 20 שנה, עכשיו היא מלאה עם כמה אנשים, ככה נראית ציונות.